יש כמה נקודות יסודיות שצריך להתבונן בהן ולאט לאט להפנים אותן. אנחנו מצפים הרבה פעמים שהילדים יתנהגו לפי דפוסים מסוימים, כמו שלנו בעצם, איך אנחנו בנויים. אנחנו צריכים לזכור, ילדים זה עולם בפני עצמם. למשל, כל אחד, כל ילד זה עולם ונשמה בפני עצמם. לראות איך, ללמוד איך לחנך את הילדים לפי, כל אחד לפי מקומו ועניינו. אתה יודע, אני חושב שהדבר, אחד הדברים המאוד מאוד חשובים, שההורים ילמדו פשוט את למצוא מקום, נכון, סדנה או דיסקים, להתחיל ללמוד את יסודות החינוך. זה, היום זה לא פשוט, זה לא דבר פשוט לחנך ילדים. והרבה הורים מחנכים את הילדים, אבל זה אפילו גם הם חכמים, אפילו הם בני תורה, זה לא בכל שהם יודעים איך לחנך את הילדים. בפרט בדור שלנו, שזה באמת סוגיה לא פשוטה. אני חושב שהעצה זה פשוט לחפש איזשהו דרך ללמוד את זה. דרך אגב, אני תמיד מליץ ללמוד את זה, ואני ראיתי, אדם שלומד את זה, לפעמים זה האישה לומדת, לפעמים שני בני הזוג לומדים. אני שמתי לב שתמיד יצליחו הרבה יותר בבית. יש פה עולם, יש פה סוגיות שלמות, איך להתנהג, איך להתמודד בצורה נכונה. וצריך ללמוד את זה. פשוט צריך ללמוד את הדבר הזה. אני חושב שכי, תבקשו דרך ללמוד את זה. זה הכי טוב לעשות את זה. היינו בכל מיני סוגים של גם סדנאות, זה עזר, אין ספק שזה עוזר. עם הזמן השכחה כאילו פועל. נכון, צריך כל פעם לרענן את זה, כן. אם אתם עשיתם את זה, אז כן, אז לרענן את זה כל הזמן. זה באמת, זה התמודדות. למעשה, בתוך הבית, עיקר הניסיון של המידות... זה האמת שם. זה האמת, זה האמת לאמיתה. ושם כל הניסיונות של המידות. הכעס. אז אנחנו כולנו יודעים את זה, שם זה התמודדות הכי קשה. לכן הלימוד זה עוזר לנו להכין את עצמנו למקרה הזה. יצא לנו מידת הכעס, שלא יודע, כל מיני מידות כאלה. יכול לחשוב שאוכל איזשהו מקום, אבל לא שם. וכאילו, אנחנו לא יכולים להתקיע שהוא באמת במציאות שלו במידה הזה. העצה הראשונה זה אורן יושב דרכך, לבקש מהקדוש ברוך הוא בתפילה, בהתבודדות, השם תאיר לי, תעזור לי לברר מה שאני צריך לברר, לתקן את מה שאני צריך לתקן. זה, היום זה מעניין שאנשים לא, כמעט לא מדברים על זה. והייתי שכמה צדיקים, בשם כמה צדיקים גדולים, שהם היו מאוד מקפידים להתפלל על התפילה הזאת. אורן ישם דרכך? מה? אורן ישם דרכך? כן, א', זה אורן ישם דרכך, ויותר למקד זה באופן פרטי, שכל אדם צריך להתפלל, שהוא יזכה באמת לעשות את התיקון הפרטי והמיוחד שלו. תפילה מאוד חשובה ומאוד מועילה, התפילה הזאת. לפעמים יש לנו ניסיונות סתם ככה על ריק. מה? לפעמים יש לנו ניסיונות ככה שהם לא בתיקון, שסתם נוחתים עלינו. לא, לא. זה לא כך. אבל עדיין, זאת אדם יכול להיות שהוא הולך בדרך הנכונה, אבל עדיין היא לא ממוקדת לנקודה הפרטית והמיוחדת שלו. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות שצריך זכות גדולה מאוד שאדם ידע את הדרך הפרטית והמיוחדת שלו. אפילו אם אדם הוא בן תורה, ירא שמיים, אפילו תלמיד חכם, זה עדיין לא אומר שהוא זוכר ללכת בדרך הפרטית והמיוחדת שלו. כי לכל אדם יש תפקיד שהוא צריך לעשות בעולם, לתקן בעולם. וזה שאדם הולך בדרך התורה, זה עדיין לא מובטח שהוא הולך בדרך הפרטית שלו. כמו רבי מאיר, שרק הוא ידע רק הוא ידע את התורה שלו, את הדרך שלו. מה שהזכרנו בזה. כן, זה קשור לזה, כן. כן, קשור לדבר הזה. על מה הסבירו אותו? מה? קודם כל לא בהכרח שיתבו אותו. תגיד לו, בסדר, היית בסדר, התנהגת יפה, פשוט תחזור לתקן את מה שאתה צריך לתקן. לא, זה ככה. ברגע שאדם הולך בדרך התורה, בסדר, אז הוא לא, אבל לא בעל עבירות, הוא לא נקרא מפושעי ישראל, אבל יש בזה מדרגות. יש לשון ברבנו ארי, שאף על פי שהולכים בדרכם של הצדיקים, צריכים לחזור עם הצדיקים כל פעם בגלגול כדי להגיע לתיקון. זה לא פשוט.
זה עוד רובד, זה עוד רובד, עוד עמקות להסתכל על, ולהבין את הדברים. ולא צריך להיבהל מזה, פשוט צריך לדעת שאנחנו צריכים לבקש על זה. יש סייעתא דשמיא, שאדם הולך בדרך הצדיק, זה רבנו הבטיח את הדבר הזה. כשברגע שאנחנו הולכים בדרך הצדיק, אז הצדיק פועל בשבילנו את הדבר הזה. מה? כן. לכן הרבה פעמים שאדם רואים, שאדם מתקרב לרבנו, רואים שהרבה דברים משתנים לו בחיים, והוא לא מבין למה. אז זה מהסיבה הזאת, כי עכשיו הוא מתחיל להוליך את האדם בדרך הפרטית שלו. בספר שבחי בעל שם טוב, מה? הוא יכול לעבור גלגולים בעודו בחיים, אתה לא חייב. כן, כן, בדיוק, הוא יכול לעבור גלגולים בעודו בחיים. בהחלט כן, בהחלט כן. מה שרבי נחמן רצה בעצם, הוא לא רצה ש... בדיוק. כל פעם ייוולד מחדש. נכון, נכון. בפרי עץ חיים של רבנו ארי, בשער ראש חודש, הוא כותב שם, שמכיוון שלא מתנהגים עדיין בשלמות, אז לכן הצדיקים ועם ישראל חוזרים כל פעם בגלגול. דור הולך ודור בא, הוא מביא את זה על הפסוק הזה שם. והוא לא מה שעושים עבירות, פשוט לא מתקנים את מה שצריך עדיין לתקן. היה מעשה בשבחי הבעל שם טוב, היה מעשה, והשבחי הבעל שם טוב מקובל כסרס. סיפורים עליו השם טוב הם מדויקים. אז הוא כותב שם שפעם הגיע אליו רב של אחד העיירות, והוא שאל את הבעל שם טוב מה התיקון שלו. הבעל שם טוב אמר לו להיות עגלון. והוא באמת עזב את הרבנות והלך להיות עגלון. והבעל שם טוב אמר שזה סייעתא דשמיא מאוד גדולה, זה היה סייעתא דשמיא מאוד גדולה שהוא שמע בקולו, כי אחרת הוא לא מגיע לתיקון שלו. לכאורה זה בדיוק, מה זה עולם הפוך ראיתי? זה, כן. זה, האדם לא יודע מה התיקון שלו בעולם הזה. כמו, הרבה פעמים הזכרנו, רבנו חיים ויטל, הרבה פעמים הזכרנו את הדבר הזה, שהוא היה גר בצפת, לפני שהוא הכיר את רבנו ארי, אז הוא היה גר בצפת. לא יש שם תלמידי חכמים מאוד גדולים בצפת. מרן, רבי יוסף קארו, אלשיך, ועוד ועוד. אז והוא לא היה לומד, לא היה לו נטייה ללמוד גמרא בעיון. הוא היה מאוד מתוסכל מזה, רבנו חיים ויטל. עד שרבנו ארי בא וגילה לו, אמר לו, אתה לא באת לתקן את זה, ואתה תקן משהו אחר, את הקבלה, לא את העיון בגמרא. אז אחר כך, שהוא היה מתוסכל מכל הרבנים, אחר כך רבנו ארי אמר, הם לא יכולים ללמוד מה שאני יכול ללמד אותך. אל תביא אותם אפילו. על גדולי עולם הוא אמר, אל תביא אותם. הם לא יכולים, אין להם את ה... את המקום ללמוד מה שאני מלמד אותך. לכן, רבי נתן כותב שזה אחד הדברים הכי נסתרים בעולם, זה מה האדם בדיוק צריך לעשות בעולם הזה. זה זכות לדעת את הדבר הזה. אבל מה שכן, בד בבד, ברגע שאדם הולך בדרך של רבנו, נפרד, בדרך התם, תמימות, פשיטות, עושה התבודדות, מבקש מהקדוש ברוך הוא, אז בכוח הצדיק והתפילות, אז מה ש... אז מוליכים אותנו בדרך שלנו. זה ממש מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לדורות שלנו. שעל ידי ההתקשרות עם הצדיק והתפילה, אז אפשר ללכת, אז אנחנו הולכים. הבנתי יותר כאילו הכרה כאילו פנימית, שאדם ידע כאילו, זה המציאות שלי ולא... לפעמים זה משהו שיכול לעמוד במציאות או מסוינות או זה. תכלס, כאילו, לא יכול לעשות את זה. נכון. פה... כאילו, לא ראייה אמיתית, כאילו, על עצמו. נכון. כאילו, איך, אז התכוונתי, כאילו, צריכים יותר... כן. לגבי הנקודה הזאת, באמת אתה צודק, אדם לא יכול לדעת באמת איפה הוא אוחז באמת, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי שמה שאני צריך לתקן, שיהיה ברחמים ובחסדים. שלא תתגלה אל האמת בדרך קשה. נכון? נכון, אתה צודק, אנחנו לא יודעים איך אנחנו נתמודד בכל מיני מצבים, יגבירו חלילה את הלחץ, אנחנו לא יודעים איך אנחנו נגיב, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו אוחזים, אתה צודק בזה, אתה צודק בנקודה הזאת. אבל כשאדם מבקש מהקדוש ברוך הוא, תנהיג אותי ברחמים וחסדים, אז פשוט זה יהיה ברחמים וחסדים. לאט לאט יגלו לאדם את זה, זה לאט לאט, זה מתגלה לאדם בהדרגתיות הדבר הזה. חברים ממש צריך עם התורות שלה, נכון? כמובן, אין כאן איזה תורה. עכשיו, אני אכיל את תורה א', להתחיל ללכת, ולא כל כך, כי לא מצאתי לך לעשה איך כאילו לצע. נכון, את היצור אולי. זה, תמיד היו אומרים,
סמי דברוסיף שאמרנו את זה שצריך, לא, זה משלב מסוים אפשר ללכת עם זה. בהתחלה אל תקפיד על זה. אל תקפיד על זה. אם אתה רואה שזה נפתח לך עם איזה תורה ללכת כמה זמן, אז תלך. אם לא, אז תמשיך הלאה. אז אל תתעכב על זה. אל תתעקש על זה. מדוע המקשה שזה צריך איזשהו מצב מסוים, איזו מדרגת התחברות עם התורה של רבנו ועם הצדיק, כדי שנוכל לקיים את ההצעה הזאת. תמיד היום אומרים את זה בברסלב. איך אני לא נתן מעל מצב הזה? אתה כבר תראה משמיים. ואני אגיד לך משהו, זה קשור לכמה דברים. ברגע שאנחנו קשורים עם הבנו, שזה אומר ללמוד את התורות, היינו בראש השנה, והולכים בדרך של תפילה והתבודדות ורצון האמת, תדעו לכם, משמיים מכוונים אותנו בדיוק לאן שאנחנו צריכים להגיע. כשאתה תגיע למקום הזה, אל תדאג. זה לא, זה משמיים יפתחו לך את הדרך הזאת. זה, הקדוש ברוך הוא באמת הוא מנהיג אותנו, הוא מנהיג אותנו לגמרי. ואנחנו צריכים ללמוד את ההנהגה שלו, איך הוא מנהיג אותנו, שהוא בעצם מנהיג אותנו. פתאום האדם יש לו רצון, למשל, ללכת וללמוד באיזה כהלה, לדוגמה. אחר כך פתאום זה משתנה והוא רוצה לעשות כל מיני דברים. כל זה מת השם, כל זה. זה ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מעביר אותנו. מעביר אותנו ממקום למקום, ממצבים. אנחנו צריכים ללמוד איך הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. לכן, אם נפתח לך הדבר הזה, אז תעשה את זה. אם לא, אז לא. ואל תחשוש מזה. רבי צדוק כותב דבר, בצדקת הצדיק הוא אומר דבר, הוא אומר, לא רק אם נפתח לאדם, גם אם אדם מתפלל על משהו, גם התפילה הזאת, מרשמיים נתנו לו להתפלל לזה, כי הוא צריך להתחיל להתקרב למקום הזה. ואם הוא לא התפלל לזה עד עכשיו, משמיים לא נתנו לו להתפלל לזה. כי הוא עדיין לא צריך להתקרב למקום הזה. אני מפחד, אני חייב להשתמת לראש השנה, זה כאילו לא תימטור, יש לי כזה פחד, אני לא עושה את זה עד עכשיו, מה תצטרש בקבלה? אוקיי, אז תעשה השתדלות, תעשה השתדלות, אבל במתינות. זה שיהיה משהו בראש השנה, יכול להיות, אולי, אני לא אומר בוודאי, אולי זה עולה עוד שנתיים גם, יש כזה דבר, שזה מהיר לדבר שצריך להיות בעתיד. אולי עכשיו תנסה. אז אם לא בתורה א', אז תנסה ללכת עם תורה, תנסה ללכת עם תורה ואב. הרב, אני כל מה שאני לומד ומתאמץ, אני רוצה להיות צדיק רבע ממנו. והוא לא מרוצה איפה שהוא נמצא, כאילו. הוא רוצה עוד יותר. לא, הוא מרוצה. תעצור, תהיה שמח קצת. אתה באמת תיקח, אתה יכול, תנסה לקחת שתי נקודות, ישמע בזמנו דום וישתוק, לעבוד על זה, לא, במתינות, אל תבקש בזמנות, לא מומלץ לבקש בזמנות, כשאדם מבקש בזמנות זו תפילה שמתקבלת מהר. בלי זה יש. מה? וגם בלי זה יש. לא יבד עושך. בשפע. ובשמחה, נקודה של נקודות טובות. תעבוד על שתי הנקודות, שתי הנקודות האלה. יש ככה, קודם כל הלכה למעשה, שאדם למשל נוהג לעשות התבודדות, שאדם לומד את התורה של הצדיק, אדם מקיים משמע בזמנות דם ושתוק, נקודות טובות, שמחה, זה נקרא העצות של רבנו. ויש עוד רובד לדברים, זה הדעת של רבנו, להפנים בתוכנו את הדעת של רבנו. מה זה נקרא הדעת? איך להסתכל על העולם. היום אנחנו צריכים לדעת כלל. את העולם אנחנו לא יכולים לשנות. אנחנו צריכים לשנות את המשקפיים שלנו שמסתכלות על העולם. איך אנחנו מסתכלים על הדברים. ורבנו, זה המשקפיים של האמונה, זה המשקפיים של הדעת. הוא משנה לנו את הדבר הזה. פה אנחנו צריכים לעבוד על הנקודה הזאת. וזה נקרא ללכת בדרך של הצדיק. זה לא נקרא ללכת עם התורות של רבנו. מה? זה לא נקרא ללכת. לא, ללכת עם התורות של רבנו. רבנו אמר לקחת איזושהי תורה אחת, מהלך אחד, וללכת איתה כמה זמן. זה התחזקות פרטית, זה עצה פרטית.